את הכוכבים לא סופרים. הים לא חושים את הכוכבים. לא סופרים, ועם אישה לא מתווכחים. איי, וואו. טוב. שומעים בזאת השם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב. אנחנו בכללי שוונה התחלנו שבוע שעבר, מה שנספיק היום. אנחנו רוצים מצידי לסיים את כל הכללים ולהביא גם הרבה דוגמאות כדי שנדע את העניין לאשורו. אז בתמצית, שווה זה שתי נקודות זו מעל זו, מופיעות מתחת למילה. שווה יש לו שני אופני הגייה, שווה נע ונח. מה זה נע? שמזיזים נה, בה, גה, דה, ש. נח זה כמו בלי ניקוד. ל, ס, כ, כ, ר, ש, צ, כן? לדוגמה במילה. לגלגל הזכרנו, אז ל, אתה שומע, לא ל, ל, מתחיל בשוונה, גל, ל, הלמד השנה ל, היא כבר נחה. וגם הלמד האחרונה שבלי ניקוד היא גם כן כמו שוונח. חציונה, אז שוונח. לגלגל, אז שלוש למדים, הראשונה שוונה, השנייה שוונח, והשלישית היא לא נח, היא גם נח, בלי, לא, לא מציינים אותה בסוף מילה, כי זה שוונח. עכשיו הוא אומר, איך קראת לזה? יופי, אז עכשיו למעשה אם אנחנו הזכרנו שיש לנו 10 תנועות, 5 גדולות, 5 קטנות, מה עם השווה? אז באמת השווה הוא לא נחשב כתנועה, הוא עבד לתנועה, והוא ולא רק הוא לבד, גם החטפים שהם חטף פתח, חטף קמץ וחטף סגול, הם כולם ביחד, כמו שהגדיר את זה, חצי תנועה לצורך העניין, זאת אומרת שלא מעריכים, אלא ממשיכים. לכן חזנים שאומרים שמר אבא, זה ממש לא נכון, כי שזה שווה בשווה אתה לא יכול להעריך, כי הוא לא תנועה. מתי אני יודע אם זה שווה, איך אני יודע אם זה שווה נעונך? הזכרנו שבוע שעבר שני כללים. כלל ראשון, ונתנו לה גם סימן נחמד שהעביר בליו בחור. א', ב', ג', ד', ה', ושזוכר את זה, זוכר את כל הכללים. א', זה בתחילת מילה, כמו שמע ישראל, לא שמע, שמע ישראל, על ציצית הכנף, פטיל תחלת, לא פטיל תחלת, כי בתחילת מילה זה שוונה, איך אומרים? שלמה או שלמה? שלמה. שלמה זה מדברים עם החברים, אבל בתורה צריך לקרוא שלמה. למה? כי זה שווה בתחילת המילה. שמואל או שמואל? שמואל. למה? כי זה בתחילת המשוונה, מצוין. כן, וכן הרבה מילים, שימו לב לדבר. אל העניין הזה, צבאות שמו, קדוש ישראל, לא צבאות שמו, צבאות שמו. כל שווה בתחילה מנה, שוונה, בסדר, זה מובן. כלל שני, בית. מה זה בית? בית זה שניים. כלומר, אם יש לנו שני שוואים סמוכים באמצע המילה, הראשון הוא נח והשני נע. עוד מעט יהיה מבחן. הוא אמר שמלמדים את זה בכיתה. למדים בכיתה בדיוק, בסדר. זה מופיע שולחן ארוך, כתוב שולחן ארוך אומר לא יניח ענד ולא יניד ענך. זאת אומרת צריך להקפיד, הוא מדבר על קריאת שמע, אבל כתוב שבכל התפילה צריך להקפיד, וכל הברכות וכל פעם שקורה בתנך. אז מה זה שני שוואים? דוגמה, ארצכם. בקריאת שמע דיברנו, אז בואו נמשיך עם קריאת שמע. ארצכם יש ברי שווה וגם בצד יש שווה. אז אני אומר ארצכם, שאז אם שניהם נחים לא. ולא ארצכם, אני לא מניע את שניהם, אלא את הראשון נח, אר, והשני נע, צה, ארצכם, הראשון נח, השני נע. אז בסיכום שני שוואים, באמצע המילה, הראשון נח, השני נע, מה אתה שואל? שלוש עברות, ארצכם. מה זה משנה עכשיו, כאילו המספר העברות? זה... יש על ידעת עם... האמת שלא, כי, כן, אבל מספר העברות לא אמור עכשיו לעניין, לא אמור להשפיע לנו על הסעיף הזה. אם כי כבר אתה שואל, אני יכול להגיד שהעברות מתייחסות לתנועות ולא לשוואים, לכן במילה שהזכרנו ארצכם, יהיה לנו שתי עברות, שזה אומר, ארצכם, כי שווה נח הוא מתחבר לעברה הקודמת, מצטרף, והשווה נע מצטרף לעברה שאחריו. לכן פה, כי השווה עצמו הוא לא יוצר עברה, כשאתה חילקת ארצכם, אתה נתת לשווה עברה בפני עצמו, אפילו שהוא נע, אבל הוא לא עברה, לכן, לא, יש לנו שתי עברות. דברים עברה וזה לא משנה עכשיו, לא קשור לעניין. שני שוואים זה שוונה, תזכרו, לכן הזכרנו שווה שווה, רעמסס, זה לא רעמסס, יש מקום שונה. יש רעמסס בתחילת פרשת שמות, את פתאום ואת רעמסס פעם אחת בתנך,
שזה מה שבנו בני ישראל. לעומת זאת למקום אחר שנקרא רעמסס, שם מופיע עם שני שבעים, ולפי הכללים שלמדנו, הראשון נח והשני נע, לכן יש לומר רעמסס. בסדר, גם בפרשת מסעי, גם בבראשית כמה פעמים. רעמסס, כמו יעלזו חסידים וכבוד. לא יעלזו, יעלזו. העין בשבע נח והלם בשבע נע. כדין שני שבעים, או כמו למשל, ויעזרקע. נעדרי זה משהו אחר. יעזרקע ויעזרקע. תמיד תהיה דגושה, השבעה שני תמיד תהיה עוד דגושה? אם היא בגד כפת, היא תהיה דגושה. כי היא בגד כפת, אחרי שבנך מקבל לדגש קל. אם זאת אחרת, אז זה לא שמים דגש. מה הזכרנו פה? ארציכם. אז הצד היא לא דגושה, כי זה לא בגד כפת. לעומת ניקח מילה כמו... רשפחה, או מה זה היה? הפכת מספדי למחולי. מספדי, יש לנו שווה בסמך, שווה בפי, אז הראשון נח סמך, השני נע פי, ויהיה בו דגש, כי הוא בגד כפת, אחרי שווה נח. בסדר מצוין, תודה על ההערה. הדגשתי שני שבעים באמצע המילה. להוציא, נפוקי, שאם בסוף המילה שני שבעים הם יהיו נחים שניהם. לדוגמה, אמרת, אז יש לנו שווה ברי, שווה בתו, אז הם נחים, אפילו שגם שיש דגש. או נרד, הזכרת השבוע שעבר, נרד וחרקום, לא נרדה, יפת, אלוקים ליפת ולא יפתה, ויבק... וחרקום, לא? נו, כי משהו, נרד. גם הרי שנח וגם הדלת. נרד, לא נרדה, ולא נרד. כן, נרד, שניהם נחים, מצוין. בסדר? זה הכלל ידוע. הכלל השלישי הוא קצת יותר מורכב, ובזאת השם נסביר אותו. ג' זה גדולה. מה זה גדולה? שווה שאחרי תנועה גדולה הוא שווה נע. מה זה תנועה גדולה? הזכרנו בשבועות הקודמים, שעשר התנועות מתחלקות לשתי קבוצות, שנקראות גם אבות ותולדות, חמש אבות גדולות, חמש קטנות תולדות, והן הולכות במקביל. זה קל לזכור את זה, כי זה אותו, זה נשמע אותו דבר. קמץ ופתח, אז הקמץ תנועה גדולה א', וגם הפתח א'. אם מדברים על חיריק, יש חיריק עם י', חיריק בלי י'. עם י' זה תנועה גדולה, או יותר נכון תנועה גדולה, וחיריק חסר תנועה קטנה. כמה שלמדתי בדקדוק, כמה תפחתי. למדתי בתיכון. אז הנה, פשוט מאוד. כמה תנועות יש? תראה שעכשיו אתה יודע מצוין. עשר תנועות יש? חמש גדולות, חמש קטנות, יפה. מי קמץ גדולה? מי הקטנה שלו? פתח. יפה מאוד. חיריק מלא. זה לא הפוך. עדיין לא. הפתח היא גדולה? לא, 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 עדיין לא. קמץ, אתה רואה שהוא יותר גדול, יש לו רגל. בצרה והסגול. נגיע. בצרה והסגול גם? רק צרה וסגול הם בלבלים, השאר אין בעיה. אז בוא נניח, אז אם אמרת קמץ יש לו רגל, ופתח לו. למי שלא מכיר את זה כל כך. הקדמה קצת, מה זה בכלל? אז אני אומר, אז אני מסביר, זה שיעור מיוחד על התנועות. אני אחזור בקצרה. האות כשלעצמה אי אפשר, אין לה, היא לא יכולה לנוע. כשאתה אומר ג' לבד אתה רואה את ג', אתה לא יכול להגיד אותה, לא שלא יכול להגיד אותה, אתה לא יכול להניע אותה, להגיד, אתה לא יודע להגיד ג', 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 לאיך אתה תדע? לכן יש תנועות. הניקוד נקרא תנועה, כי הוא מניע את האות. על ידי התנועה אתה יודע מגיד גא, להניע אותו לאה, או להניע אותו למעלה, גור, או למטה, גי, וכו'. התנועה עוזרת לנו להניע, היא מעשה מניעה את האות. לכן נקראו תנועות. קובוץ ושירוק. יפה, שאלה יפה. אוקיי, בוא. לא, רגע, שאני לא אתבלבל, זה שאלה. זה גדולות וקטנות, אם יהיה זמן נסביר את זה, כי בוא, שלא נאבד את הרצף הרב שליטה. אמרנו עשר תנועות, אז זה תנועות, הבינו מה זה? שזה מניע את האות, כי האות לבדה היא ג, היא שווה נח, היא לא, אין לה ניקוד. אז היא צריכה כוח לזוז, או כמו שאומר אומר הגאון מווילנה, האותיות זה גוף, הנקודות זה רוח, והטעמים זה הנשמה. מה זה אומר? אם ניקח את האות ג' הזכרנו, אתה לא יכול להזיז אותה, זה גוף בלי נשמה, הוא לא יכול לזוז. אתה מכניס בו רוח, רוח ממלא לה, רוח,
כוח לנו, אז זה התנועה, גא, גא, גי. אבל זה, אין הבדל, גם בעלי חיים יש להם רוח. יודעים לזוז. אבל אין, אתה אומר, הנשמה זה השכל האלוקי. הטעמי המקרא, זה כבר, הוא נותן לך את השכל ואת ההבנה שבמילים, איך להזיז אותם, ואם להזיז אותם מלעיל מלרע, ואת המשמעות של הפסוק, על ידי הטעמים זה נקרא, זה נקרא נשמה. זה יש רק לבני אדם וליהודים. כן, אני חוזר לתנועות גדולות. אז בואו אנחנו נעשה חזרה קצרה, מהן התנועות הגדולות ומהן הקטנות? אז אמרתם כולם מצוין, קמץ ופתח, קמץ גדולה, פתח קטנה. חיריק עם יוד או בלי יוד? עם יוד זה תנועה גדולה, יפה, ובלי יוד תנועה קטנה, מצוין. נעבור שורוק וקובוץ, הזכרת, שורוק זה וו עם נקודה באמצע, שזה תנועה גדולה. התולדה של לא תנועה קטנה, קובוץ, שלוש נקודות באלכסון, באלכסון מתחת לאות. למה צריך את זה? מה, למה צריך את זה? כן, יפה, שאלה טובה. אז יכול להיות שנעלה הצעת חוק לשנות את זה. בינתיים רגע, אני עכשיו רק בכלל השוונה. נשאר לנו חולם, יש חולם מלא, חולם חסר, והאמת ששתיהן תנועות גדולות, או ואו, והתולדה שלהם זה הקמץ קטן, קמץ שקוראים אותו או, כמו קול. כן? שולחני, אם אתן ערבון, עד שולחך, פרשת השבוע. שולחך זה קמץ קטן בשין, אז כתוב קמץ, אומרים לא אומרים שלחך, שולחך, כמו חוכמה, כן, עוזי, קמץ קטן, קמץ שקוראים או, כן, אז זה תולדה של החולם. לא חטף פתח, אני אומר קמץ קטן, למה קוראים קמץ קטן? תנועה קטנה, קמץ חטוף, לא חטף קמץ, קמץ חטוף. קמץ שקוראים או, היום הסידורים והחומשים סימנו אותו גדול ושמן, או ארוך, כדי שתדע שהוא שונה מהקמץ הרגיל, אל תקרא אותו דבר, אבל הוא נראה גדול, באמת הוא קטן, בכללים, הוא תנועה קטנה, בסדר? זה קמץ קטן, קוראים אותו אור, הוא תולדה של החולם המלא והחסר. נשאר לנו צרה וסגול, שפה יש לנו מוקש קטן, שעלול לבלבל אותנו, אנחנו רגילים שסגול שלוש נקודות, נראה לנו תנועה גדולה והצרה קטנה, בא הרב שליטה ואומר, הפוך, הצרה הוא תנועה גדולה והסגול תנועה קטנה. ואיך אני לא אשכח ולא אתבלבל, הסימן אומר הרב מזוז בשם אביו, אופניים, ילד קטן נוסע אופניים עם שלושה גלגלים, והגדול עם שני גלגלים, ללמדך ששלוש נקודות, שלושה גלגלים זה הסגול, הוא תנועה קטנה, לעומת הצרה של שתי נקודות, שני גלגלים, הוא תנועה גדולה, כי הגדול נוסע בו. אחרי שהכרנו את כל התנועות, אז הגדולות הם קמץ גדול, חיריק מלא, שורוק עם וו, צרה וחולם מלא או חסר. נוכל לגשת לכלל השלישי של שוונה. הכלל השלישי אומר, שווה אחרי תנועה גדולה, הוא שוונה. אחרי תנועה גדולה, ג' גדולה. לדוגמה, אומרים, אומרים או אומרים, או זה תנועה גדולה, גם אם תכתוב בלי וו, לא משנה, זה חולם, וחולם תנועה גדולה, כי שמעתי אומרים, אז זה תנועה גדולה, שוונה, פרשת השבוע. שמעתי אומרים נה לך דותיינה, נה לך, נה ענון בצרה, צרה גם תנועה גדולה, השבוע שאחריו נה, נה לך, השם שמור צאתך ובואך. לא בדיוק מלאל, כי יש טעם אחרי, נה לך, הטעם בחף. אבל יש עצירה, אתה צודק, יש עצירה בתנועה הגדולה הזאת, כי יש בה מעמיד. אומרים, אבל הטעם העיקרי הוא בסוף, ברש. לא אומרים, אני לא דייקתי. אומרים, הטעם עצמו נמצא בסוף המילה מלרע, רק עוצרים קצת באלף. בקריאת שמה, ונתנו או ונתנו? ונתנו. למה נון בכמה? תנועה גדולה, שווה אחרי זה נה. ישמרו לכם או ישמרו לכם? ישמרו, כי השין בקמץ תנועה גדולה, אז זה שווה חבנה. אשרי יושבי ביתך או יושבי? יושבי, חולם תנועה גדולה, שווה נא, מצוין. פנחס, פנחס או פנחס? איך זה כתוב? עם יוד או בלי יוד? אז בתנ"ך באמת מופיע בחומש עם יוד.
ולכן זה חיריק מלא עם תנועה גדולה, שבה שחרבנה, פי נחס, יפה. ומה עם, מה עם הפנחס שבא נביא? פנחס וחופני בני אלי, גם שם זה, אז האמת שם כתוב בלי יוד, אבל אפילו כתוב בלי יוד, אבל זה גם פי נחס, זה תנועה גדולה. עוד מעט אולי נגיע לכלל הזה, אני אגיד אותו בקיצור, לפעמים בתנך יש כתיב מלא וחסר. אתה רואה שבלי יהוד, אבל האמת שזה כן ישו. כמו שכתוב נערה, קראנו בפרשת וישלח. נערה כתוב בלי אי. אז לפעמים אי חסר. או אז גם וו חסר, לפעמים יוד חסר. כן? אז א' חסרה מראשית השנה. בסדר, אז יכול להיות שהיוד של הפנחס חסרה. נהנשו שהורידו להם את היוד בגלל מה שהיה. אבל עדיין בשם נשאר תנועה גדולה, שזה פנחס. בסדר? כתמרות השן או כתמרות השן? כתמרות. כתמרות, שם תראו כתוב עם יוד. עכשיו עם חיריק מלא, לכן זה שוונה. מים רבים לא יוכלו לכבות את העבור, יוכלו. איך השם שלך אתה? שם טוב. שם טוב. אומר שם טוב, יוכלו, למה? כי היוד ושורוק, תנועה גדולה, נא. מובן, הכלל הזה מובן, בסדר. יש פה, בואו אנחנו... נשלים את השני הכללים הנוספים, הם קלים. שורוק זה גדולה או קטנה? שורוק עם וו, תנועה גדולה, כן. קובוץ, תנועה קטנה. עוד מעט אני אוסיף כמה פרטים בסעיף הזה, של התנועה הגדולה, אבל קודם נשלים את שני הכללים הנוספים, ד' וה'. ד' זה דגש, דגושה. שווה שבא באות דגושה שיש בה נקודה, הוא... שווה נער, למשל בקריאת שמה, והיו הדברים האלה או הדברים האלה. אתה רואה שיש דגש בדלת אחרי ה' הידיעה, לכן השווה נער, הדברים. אשר אנוכי מצווך, לא, מצווך, יש דגש בוו, זה שווה נער. ויקץ יעקב, לא משנתו, מה זה משנתו? המשנה שלו. אבל כיוון שיש דגש בשין, משנתו, מהשינה, שלו, יפה. כי המלכות שלך היא שלך. יש דגש בלמד, זה שוונה, מצוין. כי עמך עשה לך, לא עמך, סליחה, עמך עשה לך. דגש במם של עמך ודגש בסמך, עשה לך, שוונה. עכשיו משום מה, הרבה אומרים, אשר קידישנו במצוותיו, שמעתם את זה? קידישנו במצוותיו, אשר קידישנו במצוותיו. קידישנו. אז קודם, קידשנו זה לא נכון, יש דגש. אבל לא אומרים קידשנו, גם מועל אומר, אשר קידשנו במצוות. זה המרוקאים. לא יודע, דווקא הוא לא רואה תימני דווקא. אבל קידשנו, זה לא נכון, לא קידי, זה לא חיריק, שוונה. קידשנו. את הדגש דלת, בשוונה. מצוין. אז הכלל הזה ברור, דגש, אבל כמובן לא בסוף מילה. סוף מילה הוא נח. כמו שהזכרנו, את, למשל, לא... לא את, יש דגש בתו של את, או הדוגמאות שהזכרנו קודם, אמרת, ואלו זה לא, וזה זה שווה, הוא נח. ויחד יתרו, ויחד, יש דגש בדלת, אבל לא מניעים, לא אומרים ויחד, בסדר, מצוין, הלאה. שלגבי מקדש, ברוב התנ"ך כתוב מקדש בלי דגש בקוף. שירת הים. מקדש, אבל סוף שירת הים, שם מקדש יש דגש בקוף, לתפארת הקריאה, ולכן שוונה, למה תפארת הקריאה? שם, שלא תגיד, מקדש השם קוננו ידיך, אז שמו במקדש, שמו טעם זקף גדול, שתאריך בו ותפריד אותו. מקדש, השם קוננו ידיך. לבית, לא? ממילא, עכשיו, מקדש, כיוון שהניגון ארוך של הזקף גדול, אז לתפארת הקריאה הוסיפו גם דגש בקוף, ונהיה מקדש. שתדעו, שם זה בא להבדיל. זה לא מעקב. אבל בגלל הדגש זה שוונה. הכלל החמישי הוא עוד מעט יהיה מבחן, כן? אתם איתי כולם. שאלות תגידו עכשיו. הכלל החמישי, היי, היי הדומות. מה זה הדומות? אם מופיעות שתי אותיות דומות, זהות, בזה אחר זה, והראשונה היא בשוואה, אז השוואה זה נע, אפילו שהוא אחר תנועה קטנה. כמו הדוגמה שהוא הזכיר, הללו או הללויה, שני למדים, והראשונה בשווה, לא אומרים הללו או הללויה, אלא הללו, הללויה, כי
השתי אותיות דומות, הראשונה בשבא היא שוונה. לגבי זה כלי עולם חסדו. שלא יגיד חסדו עם זין? איך אומרים חסדו? הזכרנו בשיעורים הראשונים של האותיות, שהזין לא שמה כמו סמך וסמך לא כמו זין, כמו בקריאת שמע, תזכרו ולא תזכרו, וזכרתם ולא וזכרתם, לעומת מה שאמרת, כלי עולם חסדו סמך ולא חסדו. למה זה מתחלב? יש כמה הגדרות לזה בלשון, לא המקום עכשיו, אבל תמיד להיות ערני, להגיד את האותיות כהלכתן, לא להחליף ות ופי, פי ובת, זין וסמך וכו'. שיגגתו, שיגגתו, יש לנו שני גימלים, אז רצופים, הראשונה בשבא, אז לא, שיגגתו, שיגגתו. או וללוי, או וללוי אמר, וללוי, המנהג להניע, שתי אותיות דומות. והגענו לברכת כהנים, יברכך או יברכך. יש לנו שתי חפים, החף הראשונה בשבא, זה שוונה. הכלל הזה הוא לא מוסכם, למעשה... משקל פלפל, שזה חוזר כאילו שתי אותיות אותו דבר. טוב, לא הבנתי, מי יברכך? לא. לא, המילים הקודמות שאמרת. מילים הקודמות. לא יודע, יכול להיות. שתי אותיות דומות. הכלל הזה לא מוסכם, הרבה ראשונים לא הביאו אותו בכלל. אולי אפילו כל הראשונים, חוץ מהכוזרי, שותכם אני אקין את הקטעה. קשה לקבל את הרחב הראשונה, מה? קשה? לא, אז כן, בגלל זה קשה מאוד להגיד. את הראשון קשה לקבל גם... קשה להגיד, אני אומר, יברכך. זה בקלות זה נבלע, וללוי, זה וללבן שתי בנות, שתי בנות. זה קשה לא להניע, אז לכן, באמת, המנהג מניע, עדיף להניע וכן להורות, כדי שלא לבלבל את האלו. ובבוא משה, לא, ובבוא. זה קשה להגיד. זאת אומרת, איזה רב שמעתי, אני לא שמעתי אותו, מישהו אמר לי בעל פה, ואני אקח לי הרבה זמן עד שעמוד לו, תשמיע לי, כי אני טלפון קשה, לא, אין לי. הוא עשה מה שעשה, נכנס למקום שנכנס, עשה מה שעשה והשמיע לי, והרב הוא באמת אמר שלברך-ך, יברך-ך. לא, להפריד זה גם לא נכון, אבל הוא התכוון לא להניע. אז זה, הוא צודק בהלכה, אבל לא למעשה, כי למעשה אנחנו כן מניעים, כי אתה לא יכול להורות כזאת הלכה, כי זה ייבלע להם החף. תימנים, באמת ככה אומרים, אני, ששמעתי פעם ראשונה את התימנים, חשב שהם אומרים, יברכך, יברכך. היה לי קשה לקלוט, יברכך. כביכול, אבל הם אומרים אותו בשוונח. בסדר, אז אנחנו מנהג להניע, אותיות דומות. בסדר, אז זה הכלל החמישי, ה' אדומות. אז הבטחתי לכם לגבי הכלל השלישי, תנועה גדולה. בסדר, כולם איתי? יש שאלות? מה עם חמשת כללי שוונה? א', ב', ג', ד', היה א'? בראש מילה. בתחילת מילה זה א', ב', שני שוואים באמצע המילה, שני נע. ג', שוואה שאחרי, תנועה גדולה. מה עם תנועות הגדולות? קמץ גדול. חולה מלא וחסר, שורוק עם וו, צרה וחיריק מלא. הלאה. דלת, אתה יודע, אתה אומר לגלילה. שבא בעוד דגושה, כן? הדברים. היי הדומות, שתי אותיות דומות הראשונה בשבא, הללו, שגגת. זה נע. בסדר? יפה. עכשיו אנחנו עוברים לכלל ג' קצת יותר נרחיב בו. לגבי הכלל שבא אחרי תנועה גדולה, יש כמה פרטים. כשאני אומר תנועה גדולה, אני מתכוון שהטעם לא נמצא בתנועה הגדולה. כמו הדוגמאות שהזכרנו, שהטעם אחרי. או מרים, הטעם לא באלף, הטעם ברש, סוף המילה. מילה רע. נעלך, הטעם בחף. כן, פי נחס, הטעם בחס. סוף המילה. לא פי נחס. אם היה פי נחס, זה מילל. אז לא, אומרים מילה רע. אז אם באמת היה הטעם בתנועה הגדולה, כמו פי נחס, אז זה לא היה שוונה. כי לא עושים שוונה אחרי הטעם. מה זה טעם? הזכרנו מליל מרם, כן זוכרים? לדוגמה, אני אומר, הזכרתי את הפסוק, כי שמעתי אומרים נלך דותיינה. אומרים תנועה גדולה, שוונה. נלך צרת תנועה גדולה, נא. דותיינה, אני מסתכל בפסוק ורואה בתו קמץ, והקמץ תנועה גדולה, ואני שואל, רגע, אז היוד אחרי תנועה גדולה, דותיינה, אולי נגיד דותיינה, לא. כיוון שבתו נמצא הטעם, דותיינה, אתה מתאים אותו, שם נמצא טעם מהמקרא.
שם מנגנים את זה מלעיל, אז השבוע שאחריו הוא לא נע, לא דותיינה, אפשר אולי, זה לא, זה הכללים זה לא. יש, לא יודע מי שמכיר במציאות כזאת, באנגלית נגיד זברה למשל, זברה זה מלעיל, אבל יש דגיש בבית, אז אם כאילו לפי הדקדוק, זברה, אז יכול להיות שבוע נע, אחרי טעם, אחרי מלעיל, אבל זה לא, אין לנו, לא יודע מי שמילים כאלה בלשון הקודש. אם גם מתיינים את החברה הראשונה ושמים גם שוונה, מבלבל את המשמע. מתגלגל יותר מדי, לא? זה בעירה, אני אשמע. זה בעירה, זה נשמע. לא, זברה אין לנו בלשון הקודש. אם היה בתנך זברה, היה מסבך לנו את הכלל קצת. כי זה גם מלעיל, ואחרי מלעיל אתה לא עושה שוונה. אז זה נהיה פתאום דגש בבית שעושה שוונה. זה קצת, בסדר, זה לא קשה, זה סתם בשבילה, כן. בוא ניקח, הזכרנו דותיינה, או אנחנו אומרים, ולדברו הוכלתי, גם שם יש קמץ, אבל אומרים, הוכלתי, זה שוונה, נח, או יש הלאה, הלאה, יש קמץ בהי, ואחרי זה שווה, אתה לא אומר, הלאה, כיוון שההי מותאמת, הטעם נמצא בהי הראשונה, הלאה, השווה אחרי תנועה גדולה מותאמת, הוא נשאר נח. בסדר? הדבר הזה דבר, קדמה, קדמה זה צרה בקוף, תנועה גדולה, לא רואים קדמה, קדמה, בושתי, בושנו וגם נחלמנו, בושנו, אז זה אלך, גושנה, בפרשת שבוע הבא, גושנה זה חולם, תנועה גדולה, לא רואים גושנה, כי הטעם נמצא, אם היה גושנה, כאילו, אז זה היה שוונה, אבל כמה שטעם נמצא מלעיל בתנועה גדולה עצמה, אז זה לא, לא נע, בסדר? הכלל הזה ברור? עוד כמה פרטים, אבל נשאר מזה. עוד, מה קוראים? אבב החיבור, בתחילת המילה. הוא שני חבס, הוא שלמה, דוד, הוא שלמה. האם זה תנועה גדולה? אומרים, הוא שלמה, או הוא וכל נפשך, ובכל ובכל מאודך. איך להגיד? אז הוא הזה, אבב בתחילת מילה שורוק, הוא לא נשאר תנועה גדולה, אבל אמרת ששורוק תנועה גדולה. כן, שורוק, שהוא בא תנועה של אות. אבל בתחילת מילה שבא וו החיבור, זה לא, לא בגלל שהוא תנועה גדולה. הוא סך הכל אמר, אתה יכול לתת לי בקשה את המעיל לרגע? למה? כי הוא, הוו בתחילת מילה מנוקד בשווה בדרך כלל. אלא מה? אם הוא בא לפני שווה, לא עושים שני שוויים בתחילת מילה. כי יש עוד כלל של אין שני שוויים נעים רצופים. תעשה שניים בשווה ושלומו, אתה תסתבר, כי וזה תחילת מילה. והשני גם יצא נע, כי הוא שני שוואים. אז לכן, הוא אומר, אבב אומר, אני לא יכול שווא, מה אני אעשה? הוא אומר, אומר לשורוק, אתה יכול להשאיל לי רגע את המעיל? הוא, תן לי את השורוק שלך, טוב. דובש אותו, אומר, הוא שלמה. גם הוא מוסיף א' בכלל, כאילו, הוא, תקשיבו, זה יש פה א', שלא כתובה. הוא. אתה אומר, הוא שלמה, אז זה לא תנועה גדולה. הוא בכלל לא תנועה אולי. הוא כמו שקראת לזה, חצי תנועה, עבד לתנועה, לכן אחרי הוא בתחילת מילה לא עושים שוונה. דוד, הוא שלמה, הוא שני חבשים, הוא ביום, הוא בקומך, הוא בכל, לא הוא בכל, בסדר? זה עוד משהו חשוב לגבי השוונה, בסדר? זהו. הזכרנו גם מקודם שאם אתה, יש לפעמים שגם התנועה קטנה היא תנועה גדולה, רק לא שמו בה את היוד ואת הוו בגלל שהיא שכתוב כתיב חסר בתנך, אבל בואו לא נסתבך. שווה מובן, בסדר? עכשיו, מה קורה אם אתה רואה שווה ויש לו מעמיד קו קטן לידו, שזה מוצאי הרבה במם, כמו המיילדת, או במסילה נעלה, המבקשים, גם בהצפרדים למשל. אז יש בזה כמה דעות בין המדקדקים. מנחת שי הוא כתב על זה מאמר המעריך, מסקנתו לא להניעה. לכן, המחסה אני מאברהם, המיילדת, הזכרנו, ועוד כל הדוגמאות האלו, אם אין דגש, אז לא, לא להניע. רק אם יש דגש, אז מניעים. ומסתבר הפוך, אם שוהים טיפה שם, שוהים בלי להניע, כי הרי זה יכול להיות גם תנועה קטנה. שוהים זה מחלק את העברות. ככה. אפשר לשאות בשבה. בשבה נח, אפשר לשאות, איך אפשר? עצרים, המיילדת. העם חסה, אני אמר. לא העם יחסה. לא העם יחסה. כך נביא... הצפרדאים. כל הצפרדאים אין דגש בצדי, לכן נח. הצפרדאה, כן, למשל. פעם אחת יש הצפרדאה בישון יחיד, יש דגש בצדי, זה נע.
כי זה דגש. אבל היתר הצפרדעים, המנהג לא להניע אותם. בסדר? זה לגבי המעמיד הזה. עכשיו, לגבי חטף פתח, הרבה שואלים. מה עושים שרואים חטף פתח? אתה הזכרת את החטף קמץ בתחילת השיעור, שזה גם קוראים אותו או, זה כמו לדוגמה, אונייה. אז לא אומרים אונייה, אונייה. צהולה, בקדושה ובטהורה. אהוליה. אהוליה, מצוין, בהי יש קמץ עם שווה באותה אות, אז זה חטף קמץ, קוראים את זה כמו חולם. נגיע בעזרת השם לכללי קמץ קטן, ונזכיר את הדוגמאות הללו. זה בדרך כלל באותיות מוסלימות, נכון? בהי בדרך כלל. בדרך כלל באותיות הגרוניות, ולפעמים גם באותיות הרות ציפורים. אז זה גם, בפה יש חטף קמץ. הקודשים, יש לך גם בקוף. קודם אבונה דבישמיה, לא קדם. קודם, חטף קמץ. יכול להיות, כן, בסדר. אבל באמת החטפים בדרך כלל הם באיזה. זה כמר... אבל מה אם חטף פתח? פתח עם שווה באותה אות, איך קוראים אותו? אז זה כמו פתח, אומר שם טוב, זה כמו פתח, מה הבעיה? יעקב, אז יעיות פתח, עין פתח, יעקב, זה אין בנו בעיה. אריאל. יהלום, אותו דבר. אריאל, א' בחטף פתח, מצוין. אבל מה קורה, או חטף סגול למשל, אז אין לנו בעיה. איך חטף סגול אומרים? ואתה תחזה, אם כבר תחזה, אז אחרי, כמו סגול. וחטף קמץ אמרנו. אבל לפעמים יש לנו חטף פתח שקוראים אותו כמו שוונה. מתי זה? אם זה לא אותיות גרוניות. אם זה גרוניות שהזכרתי א', ה', ח' ועין, אז ודאי שקוראים אותם, יעקב, יהלום, אין לנו בעיה, אריאל שהזכרת. הללויה לא, אז עכשיו, עכשיו מה קורה אם זה אותיות אחרות? שאתם יודעים, בתוככם כתוב, בחף אתה רואה חטף פתח, ואתה שואל איך לקרוא, יש לי בחומש, כתוב בתוככם, לקרוא בתוככם או בתוככם, או כל מיני מילים כאלו, איך לקרוא אותם? או צללו שהזכרת, הללו, גם זה, אבל יותר בצללו זה יותר מצוי, והתרוצצו הבנים בקרבה, יש חומשים, מנוקדים באחר, בצדי, חטף פתח, להגיד בית רוצצו, כל השאלות הללו, יש בזה כמה מנהגים, המנחת שי, בפשטות לשונו משמע, כל חטף פתח, באותיות לא גרוניות, לא א' ה' ח' ועין, לקרוא אותו בשווה נע, כמו צללו, בית רוצצו וכו', תוכלנה, לקרוא אותם בשווה אינה. יש מנהג התוניסאים שמנהג את כולם קוראים כמו פתח, חטף פתח, כמו תוכלנה, התרוצצו, הללויה וכו', ברכו. ולעומת זאת, מנהג ממוצע שהוא התקבל, שברוב המקרים באמת אומרים ברכו, אומרים שווה רגיל, רק אם זה, בוא נגיד אם זה לשון אכילה, אז אומרים שווה נא, אברכה מברכך, הברכה אחתי לך אבי, או אם זה בלשון אכילה, אמרתי ברכה, כן, אברכה מברכך, אכילה, תאכלנה, יאכלו וכו', אז שם אפילו שאתה רואה חטף פתח, אתה קורא את זה בשוונה, והשלישי, אם זה שתי אותיות דומות, כמו צללו, התרוצצו, שיש פעמיים צדי, פעמיים למד, או חף, בתוככם, גם כן המנהג, לקרוא את זה בשווה, נע, ולעומת יתר המקומות שקוראים כמו פתח, כמו יצחק לי, עוד דוגמאות ברשותכם. הוא זהב הארץ ההיא, הוא שדה מגרש הרים, בשקטות המים, כל אלו אז קוראים אותם בשווה נע. אז שם מבחן קצר. למה הוא זהב באמת? הוא זהב, אז זה לא אכילה ולא ברכה ולא דומות, החטף פתח בלא גרוניות, אז קוראים, אם גם תקרא הוא זהב גם לא נורא בסדר, גם יצאת ידי חובה. עכשיו מבחן על כללי שוונה, אני אומר מילים, תעזרו לי להגיד נא אונך, שמע בני, שמע, לא, שמע, תחילת מילה שוונה. בני או בני? בני, כי זה תחילת מילה וגם יש דגש. חזקו ואימצו או חזקו ואימצו? חזקו ואימצו. הוא אומר, חזקו ואימצו. אין דגש בזין ואין דגש במם.
זה ציווי, חיזקו ואימצו. אם אתה תגיד חיזקו, הם חיזקו את הבורג. אימצו, הם אימצו את הילד. לא, חיזקו ואימצו. מה ההבדל בין תקנו או תיקנו? תקנו, זה תקנו ב... סופר. תקנו במגל. תיקנו, הם תיקנו את המזגן. לתקן. והתרוצצו, מה אמרת? והתרוצצו המנהג שוונה. אפילו שגם במקום בסידורים, או בחומשים שכתוב, חטא פטר, המנהג לקרוא שוונה. ואנחנו מתקרבים לזה. שופטים ושוטרים או שופטים ושוטרים? שופטים ושוטרים, כי זה אחרי תנועה גדולה חולם. מצוין. לאחל וללאה או וללאה, המנהג להניע, כי זה שתי אותיות דומות. פעמיים למד. יפה. קורבן או קורבן? קורבן. קורבן, אבל זה כמס, זה כמס קטן, תנועה קטנה. השמה אחריו הוא לא נע. מדברים או מדברים? מדברים, כי יש דגש בבית, אז זה שדגש עושה שווה נע. פרו ורבו או פרו ורבו? אז פרו שווה נע, כי זה תחילת מילה. ורבו, הוא לא עושה תנועה, זה לא תנועה גדולה, הוא לא עושה נע. מה אתה שואל? יש המדברים, משהו בוואירה, לא? הם המדברים, במם המנהג להנח, כי זה אחרי אמת, אם אין דגש, המנהג לא להניע. יש אומרים שכן להניע, המנהג הספרדים לא להניע, כמו שכתב מאמר המעריך. לא, בקורבן אין מתג, לא, קורבן. קורבן, קורבן. יש משהו אחר, מה שהוא הזכיר פה, ילדה או ילדה, זה שבדל. ילדה זה ילדה קטנה, השם זה פתח. תנועה קטנה, אז לא מניעים. זה ילדה, אבל ילדה זה תנועה כמה, תנועה גדולה זה פעולה. אז אני אומר, ישקי תזרה וילדה זכר, אז זה אומר, איך ילדה יכולה להיות זכר? אלא וילדה זכר, כן? היא הולידה, יפה. כל הנשמה תעלליה, הנשמה עושים בזה, כן? הנשמה, יש דגש בנון, זה שוונה. מאחל ביתך הקטנה, לא ביתך הקטנה, הקטנה עושים במכון הצילום, כן? הקטנה והגדלה. הקטנה, יש דגש, זה שוונה. הגיע הזמן, אפי. תן. בסדר? אז שמי שעושה ספרים יש לנו פה, גם לקריאה וגם לטעמים, אצל אלה שם בקרטון, 08-866-2650, אפשר להזמין. תודה ויש סוף.